בסוף הפרשה של וירא אומר לו פרעה למשה רבנו, חטאתי הפעם, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים. אז אמר לו משה רבנו, מספיק את הרמאות שלך ואת השקרים שלך. ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תראון מפני השם אלוקים. אתה רק מדבר ואומר, אבל לא פוחד מהקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לו, לא, אני הפעם אומר לך את האמת, גמרנו, הפעם מאמין בשם, אני מאמין שהשם הוא המכה, הוא הבורא, הוא יוצר, מאמין. בסדר, עמד משה רבנו מתפלל. אחרי זה כתוב, ויחזק לב פרעה ולא שלח את בני ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, בור פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שתהי אותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בינך ובבנך, זה אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי ששמתי בם, וידעתם כי אני השם. ואומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני רוצה לתת להם מכות לפרעה. אומר לו משה רבנו, אני מוותר על המכות. אומר לו, לא, המכות האלה זה טוב, זה מכות לפרעה, אבל זה גם מוסר לבני ישראל, וידעתם כי אני השם, רואים את הניסים, אותות ומופיטים, וידעו את כוחו של בורא עולם. אמר משה, מה אני אלך לפרעה? אמר לי במכת ברד השם הצדיק ואני ועמי הרשעים. וחוזר בו. מה אני אלך אליו? אמר לו, תלך. מתאר לו בו מכות, בוא, בית א', עוד 3 מכות, תגמור מהר. בסדר. אמר לו השם, בוא, התעללתי, אני עושה את כל התעלולים האלה, המשחקים האלה, כמו שאומר השייך הקדוש, בשביל ללמד מוסר לעם ישראל, ללמד אותם יראת השם, למען תדעו כי אני השם בקרב הארץ, וידעתם כי אני השם. וכלשון האור החיים הקדוש, אומר האור החיים הקדוש, הכוונה היא לדעת, וידעתם כי אני השם, תזכו לאמונה גדולה, ולא רק לאמונה, אלא גם תעמדו בהר סיני, ושמעו את הדברים שאמר הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, ואמר וידעתם כי אני השם, כי יכירו בזה בחוש הראות, צדק האמונה, מה שלא השיג האדם מעולם ועד עולם. אדם מאמין, אבא שלו אומר לו, הרב אומר לו, החכמים אומרים, כתוב בתורה, מאמין. אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד לעם ישראל את הדברים האלה וידעו כי אני השם, הגיעו לדרגה יותר גדולה מאשר אמונה, ידיעה אמיתית. ואומר לו, משה רבנו לפרעה, ויבוא הרבה, הני מביא מחר הרבה בגבולך. אז כתוב שפרעה לא התחשב, ויצא מעם פרעה. אמרו עבדי פרעה לפרעה, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את השם אלוהיהם, הטרם תדע כי אבדה מצרים. אתה יושב לך בארמון, שוטרים מסביב, שומרים מסביב, אתה לא יודע מה שהולך ברחוב. עוד מעט מצרים אבודה. אבל מה זה הדגש, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? למוקש פירושו זה על דבר עתידי, זה מכה, מחר אמר לו תבוא המכה. אומר גאון עזריאל צפתנו בעל בן איש חי, ידוע על פי 2 עדים יקום דבר. אם קורא עד אחד אומרים, הוא היה שקרן. 2 עדים זה הוכחה גדולה. קורא מקרה, דבר מסוים, מקרה. חוזר המקרה פעמיים, ועל לשנות החלום פעמיים, כבר סימן אחר. במכת צפרדעים אמר לו משה לפרעה, אני מכה את כל גבולך בצפרדעים. אתם המצרים גנבתם מכוש, גנבתם מסודן, גנבתם מישראל, קרקעות, גזלתם, אמרתם זה הגבול שלנו, זה המקום שלנו. מי יוכיח? זה מביא מפה וזה מביא מפה. מי אמר הוכחה? בא צפרדעי ופסקו הלכה. בדיוק גבול מצרים הם עומדים. הסודנים רואים, החבשים רואים, הכוש רואים. הנה הגבול. הנה הצפרדעים.
אז אמרו להם תירוצים, כן הוכחה, לא הוכחה, השתמטו. בא אומר להם משה רבנו, מחר יבוא הרבה כל גבולך. אמרו המצרים למשה, זה מוקש גדול, פעמיים הצפרדעים יעמדו בגבול וגם הרבה יעמוד בגבול, אז מה יגידו, מקרה? לא יכולים להגיד מקרה, זה ודאי שזה אמיתי, אז זה מוקש גדול. ועוד דבר, הטרם תדע כי עבדה מצרים כבר עבדה את האמונה בפרעה, לי אורי בני עתיתיני, לא מאמינים באלוה הזה, לא מאמינים שום דבר, לא מחזים את משה רבנו. אז שואל אותם פרעה, לכו עבדו את השם אלוהיכם, מי ומי היו ההולכים. המי הזה, יש לזה כמה פירושים לפי חכמי הסוד, אבל תמיד הוא אומר מי, כשבא אמר לו השם שלח אותי לגאול, מי השם אמר. כששלח אותם אמר להם בטל מי השם, בטל מי ומי ההולכים, בטל זה הכל, תלכו. אז אומר לו משה, מה אתה שואל שאלות? בנערינו, בזקנינו נלך, בבנינו, בבנותינו, בצוננו, בבקרנו, כחג השם לנו. אז אומר לו פרעה, אני רואה קרעה נגד פניכם, אתם מתכוונים לברוח, אתם מתכוונים לקחת את כל הילדים, את כל הנשים, את כל הצאן, אתם מתכוונים לברוח, זה הרעה כנגד פניכם, כך אומר הרמב"ן נחמני. ואומר שאתם דרך הבחורים והזקנים לסבוח, הטף והנשים, מה יש להם? ועל זה אמר, אני רואה שאתם מבקשים לעשות את הרעה וללכת ולא לחזור. אומר אבן עזרא, איפה כתוב שמשה רבנו אמר אנחנו חוזרים? דרך שלוש ימים נלך נעבוד את זה מלכנו, איפה כתוב לחזור? לא כתוב לחזור. זה דבר אחד. דבר שני, אומר תרגום יונתן בן עוזיאל, כשאמר לו פרעה למשה, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני, אמר לו תלכו. אמר לו משה רבנו, תגיד בכל רם שכולם ישמעו, הוא צעק, כולם שמעו אותה. אמר להם אתם על עצמכם, אתם בני חורין. אמר לו משה רבנו, אנחנו בני חורין, אנחנו לא עבדים, אנחנו לא חוזרים, אל תחזרו. ויגרשו אותם, תלכו רגע אחד לפניך, אל תחזרו לכאן, כל רגע שאתם נמצאים פה, עבודה מצרים. נו, אז פרעה אומר להם, אל תחזרו, למה שיחזרו? ולא רימו אותו ולא כלום, הוא אמר להם, לכו ואל תחזרו. אחר כך הוא התחרט, זה כבר דבר אחר. פירוש שני. יש הבדל עצום בין עם ישראל לאומות העולם. אצלנו, זה אלי וענווהו עובר במעי אמו אמר שירה. ילד נולד, כבר צריכים לדאוג לא לתת לו אוכל ספק לא כשר. אלא אם כן אין ברירה, חולה, נותנים לו את זה. אבל אם הוא מרגיש לו, אפילו יסוד רבנן לא נותנים לו. כך נפסקה ההלכה. תינוק בן יומו, מה יש לך בו? בן 10, 11, חינוך. מה זה קטן? לא, זה משפיע עליו כשיהיה גדול. הקהל את העם, האנשים והטף. האנשים, נשים, בסדר, טף, למה באים? קחו עוזרת בית, ישימו את הטף עם עוזרת בית, ואז יותר נוח להם, יבואו, ישמעו דברי תורה, בשקט, לא שכל פעם התינוק יבכה, כל פעם התינוק יתעק ויפריע להם. טף, למה באים? לתת שכר למביאיהם. אתם תביאו אותם והם ייכנסו לאווירה של קדושה, ישמעו קדושה, אז יתחנכו בקדושה. ילד הולך לישון, אז אמא מזמרת לו, שרה לו, בכדי שישן. אז קודם כל אמא צריכה להיזהר אם היא רוצה לשיר לו, שלא יהיו אנשים זרים בבית, הכל בישער ו. דבר שני, לא תשאיר לו שירים, מה שקוראים לזה שירי ערש, אז ברוך השם שירי קודש, שישן מתוך קדושה. תאמר אמא תינוק קטן, מה הוא מבין? טף. זה פרעה אומר טף. פרעה אומר, מה אתם רוצים לסבוח להשם, לעבוד את השם? הגדולים אני מבין, הזקנים אני מבין, אבל טף למה? שמה לכן לקחת את טף? אז אומר לו משה, מה פירוש לקחת את טף? אנחנו לוקחים את הטף לכדי שהטף הזה יתחנך
יתחנך ויראה קדושה. הוא לא מבין, אבל ייכנס לתוך האווירה של קדושה, ואז יבין. הבנערנו ובזקנינו, הבנערנו עוד לפני זקנינו. זה המטרה שלנו, של ללכת לחנך אותם, אף על פי שלא מבינים, הנשמה שלהם מבינה. יש לי גדול שלומד זוהר מבין? לומדים אנחנו בשניות מבינים? לומדים. הנשמה מבינה. גם הנשמה של התינוק היא מבינה. אז אומר להם פרעה, אני לא אשלח אתכם, אבל מה אומר להם אחר כך? לא כן, לכונה הגברים ועבדו את השם כי אותה אתם מבקשים, ויגרש אותם מאת פני פרעה. אחר כך פעם השנייה אמר לו, שם לך מראות פניי, כי ביום ראותך פניי. אומר משה רבנו, אסור להסתכל לפני אדם רשע. כשבא משה רבנו לדבר עם פרעה, לא היה מסתכל על הפנים שלו. היה רוץ לו למטה, עיניים שלו למטה, מה יסתכל לפני פרעה? אסור להסתכל. אז לגרש אותם, גרשו אותם. טוב, משה רבנו מגרשים אותו, בסדר. פעם משנה אומר, שם לך מראות פניי, אמר, אני רוצה את הפנים שלך, אני טוב לי הפרצוף שלך, אני אף פעם לא מסתכל על הפנים שלך. אני לא מסתכל בכלל עליך. בסדר, לא מסתכל עליך. כשבא בליל פסח, וכתוב, ליל פסח, ליהודים, כחשכה כאורה, לילה כיום יהיה, היה להם אור. למצרים היה לילה, חושך. אז בא פרעה, רוצה לדבר עם משה רבנו, וחכה רגע, שיהיה גם חושך, אמרת לי לא להסתכל על פניך, לא להסתכל על פניך. לא רק על פניך, לא מכין, עניך לא מסתכל אף פעם, אלא גם, כשאני אדבר איתך, אני לא רוצה להוריד את הראש שלי למטה, אני רוצה לדבר ככה בצורה זקוף, אתה חושך, לא יראה אותך. אבל פרעה מדבר כל כך יפה, לכונה הגברים, נא לשון בקשה, זה כל כך יפה מדבר, קשה לשמוע מילים כאלה מפרעה הרשע. ומה אומר להם? תעשו טובה, את הגברים תלכו, אני כבר לא מאמין בגברים, הם כבר מאמינים במשה רבנו, מאמינים בקדוש ברוך הוא, מאמינים, אני כבר לא אצליח לשכנע אותם. תשאירו את הקטנים אצלי, אני אגדל אותם, אני אחלך, אל תחזרו, תלכו. תשאירו אותם פה את הקטנים. אתם תרגו את הקטנים האלה, לא רחמות עליהם, רעה נגד פניכם. אתה פרעה מדבר על רחמנות? לקחת הילדים, זרקת לים, זה לא רחמנות? אין פה רחמנות. אמרת להם ילדות בזמן שבמעי אמן הרוג אותן, הבה נתחכמה לו ויקוצו פני בני ישראל. עכשיו אתה נזכר רחמנות? אתה רוצה להשאיר את הקטנים וצריכה לחנך אותם בדרך של פרעה? לא יבוא, לא יהיה. אומר לו משה רבנו, לא יכול להיות דבר כזה, גם הקטנים יבוא איתנו, גם אתה. ואנחנו רוצים לחנך את הילדים גם כי בדרך התורה והיראה, בדרך של... אז אמר לו, אם ככה, אני רואה שאין תקווה, מהזקנים כבר אין לי תקווה, ואתה רוצה לקחת גם את הקטנים, אז ויגרש, תלך מפה, טוב, תלך. אז אומר הרחיים עליו השלום, וגם כן עבר עזרא אומר, לקח משה רבנו מקל שלו, לקח חוט, לקח הרבה אחד, קשר את הרבה בחוט, ועשה ככה כמו שילדים עושים, משחקים עם הרבה והחוט המקל, ופרעה צוחק על משה רבנו, אתה עושה כמו ילדים קטנים, הוא עוד צוחק, הוא עושה ככה, באים מכאן הרבה, עושה ככה, באים מכאן הרבה, איפה שהוא מסובב, באים הרבה, הקיפו את הכל. אומר הרב בעל הטורים, וינח בכל גבול מצרים. אומר בעל הטורים, פעמיים כתוב בתורה וינח, אחד כאן ואחד הקדוש ברוך הוא נח ביום השביעי, וינח ביום השביעי. הרבה כשבא, בא ואכל את כל העץ, היה על העצים, על הדשא, על הכל. בא ביום שבת, בא משה רבנו בערב שבת, אומר משה רבנו לישראל, אתם עתידים לקבל תורה, ושבת שבתון, ומוקצה אסור לגוע בגפרור, ולא רק זה, אסור לשען על העץ, אומר להם משה רבנו, אסור לשען על העץ,
שמן יכתוב, אסור לכתוב, אומר להם הלכות. אומרים לו, זה קשה מאוד, איך אפשר לקיים מוקצה, קשה מאוד לקיים את זה. ופרעה צוחק על משה רבנו, מה שאומר להם לישראל, וישראל לא מקבלים את זה כל כך. פתאום באים בערב שבת, הם רואים שכל הארבה יורד מהעץ על הרצפה. מה קרה? עד מעט דקת הנרות, 40 דקות לפני השקיעה, דקת הנרות, הם יורדים על הוויה, על הרצפה. אומר משה בית אברהים, הם אומרים זה מוקצה, אסור לשבת על עץ. צחקו על משה רבנו. אומרים להם אסור לכתוב, לכן הרבנו כותב, צחקו על הפרעה צוחק וישראל צוחקים. במוצאי שבת אומר להם משה רבנו, תחכו תראו, אני עושה הבדלה. עשה הבדלה משה רבנו, אמר ברוך אתה השם, ברוך הגפן, עשה ושמים, חג בורא מורה האש, הבדיל בין קודש לחוב ואול, אמר אתה בהבדלה, פתאום קמים הרבה הזה, עולים על העצים, עולים ואוכלים, שותים, מה קרה? הבדלה, שבת, תלמדו מוסר, מה זה שבת? אז פרעה למד מוסר, המצרים למדו מוסר, וישראל למדו מוסר. בא משה רבנו אומר אתם יודעים, יצאו מכם בני אפרים, הלכו לפני הזמן, אתם תצאו בזמן, ומסכנים הרגו אותם, עתידים העצמות האלה לחיות, עצמות יחיו, תחת מתים מהם, מה אתה מדבר? משיח, איזה משיח, מה תחת מתים, מה אתה מדבר? אומרים לו. העצמות מזמן בני אפרים עד זמן המשיח יהיו, עצמות של אברהם אבינו עד עכשיו יהיו, מה אתה מדבר? אומרים לו. אומר כן, יחיו המתים. פרעה צוחק וישראל צוחקים. בא להם מכת ארבה, המצרים לקחו את הארבה, הוציאו את הכנפיים שלהם, כנפיים של הארבה אי אפשר לאכול, זה יש שם כמו מסור. שמו את זה בתוך צנצנת, שמו פלפל, שמו חומץ, שמו מלח, כל אחד שמו שום, כל אחד שם מה שאוהב. רש"י אומר, עשו כבוש. פתאום אומר משה רבנו, הרבה החוצה. תעופו, לא תישארו. טוב, כולם עפים, אבל אלה שבתוך הכבוש, מתים, כבושים. פתאום הצנצנת נשברת, וכל הרבה מקבל כנפיים ועף. אומר משה רבנו, אתם רואים, הנה אתם מתים. אתם רואים? עכשיו מאמינים, אתם לא מאמינים? האמינו, תחת המתים. הנה. אומר פרעה, חטאתי, הפעם העתירו להשם ויסר מעלי רק את המוות הזה. איזה מוות? פשוט שברד שבר את כל העצים, מה שנשאר בה הרבה אכל. זה הפשט שאין להם עוד מה לאכול. אומר פרעה, עשה לי בהרבה הזה, גם שבת, גם תחיית המתים, זה מכת מוות מבחינה רוחנית לפרעה. לא כתוב, אחרי זה מה כתוב, ויחזק השם את פרעה ולא שלח את בני ישראל. לא כתוב שאני אשלח אתכם עם ילדים, עם הצאן, לא כתוב. איך משה רבנו ויצא עם פרעה ויעתר על השם והלך? למה משה רבנו מתפלל? פעם לא הבטיח פרעה. אומר הראש משם התוספתא, יש הלכה. אדם בא לחברו ושואל אותו, תמכור לי את השעון. אומר לו בסדר, 100 שקל. אומר לו לא, 70 שקל. אומר לו לא, 100 שקל. הלך. אם האדם הזה שאמר 70 שקל והמוכר אמר 100 שקל, בא אחר כך המוכר, האדם הזה רוצה לקנות מה טוב, תביא את השעון, טוב פרושות, תשלם לי 100 שקל. אבל אם המוכר שאמר 100 והשני אמר 70, הוא הלך, אמר טוב אני מוכר לך אותו, אז הכוונה אני מוכר לך אותו ב-70 אם אני בא אליך. כשאתה פרעה בא ואומר למשה טוב אני מסכים לשלוח אותה, אז זה לפי ההסכם שלי, אז גמרנו, אז גם הילדים גם הכל. ואחר כך חוזר בו, אומר לו לא, מכת חושך. חושך. 3 ימים חושך, 3 ימים חושך סמיך, לא קמו ולא הלכו וישראל הולכים. הם הולכים, רואים הנה פה יש כוס כסף, יש פה כוס זהב, יש כאן צמיד, יש כאן בגד, רואים. הם לא נוגעים.
בכל ישראל היה אור במושבותם. אחר כך בליל פסח ביקשו את הכלים האלה, אף מצרי לא יכול להגיד לו לא, תראה אני צריך את הכוס כסף שלך שנמצא בדף פלוני בקומה שנייה בצד ימין בצד שמאל, איפה אתה יודע? מה ראיתי? היה אומר מצרי, מהגנב, זה לוקח את זה והולך, אז נתן לו את זה. ואומר האור החיים עליו השלום, הקדוש ברוך הוא עשה את זה במיוחד בשביל שאחר כך המצרים יגיד להם פרעה, גזל לך את הכוס שלך, גזל לך את השמלה של אשתך, גזל לך את נשתוק להם, בוא נרדוף. בכדי שיהיה להם את העוז לרדוף ושתבעו במים לקיים, הם אמרו הבה נתחכמה לו, השם לא יביא מבול אלא הם באים לתוך המים. דבר שני, עם ישראל בזמן החושך, חלק שלא האמין במשה, אז לא האמין במשה, מתו. שהגויים לא ישמחו. אלה שהאמינו, היה להם אור בלב. האמונה במשה רבנו האיר להם את החושך שבלב. יש חושך שמכסה ארץ, יש ערפי לאומים, אבל בתוך ליבו של אדם יש אור קדושה, בתוך ליבו של יהודי יש נשמה קדושה. אז הנשמה הקדושה שבליבו של אדם היא האירה. בזמן החושך אדם רואה את הכוס זהב, תיקח אותו, לא לוקח, מתגבר ולא לוקח, אז זה האור שבקרבו. זה לכל בן ישראל היה אור במושבותם. כאן התחילה כבר הניסות של הקדושה להתעורר בליבותיהם של ישראל. בהמשך הפרשה כתוב, אמר לו, ויאמר משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, ועשינו להשם אלוקינו. לפי הדין, גוי, עובד עבודה זרה, לא לוקחים ממנו שום דבר. למה? אם במצרים היו עובדים לטלע, עובדים לאלוה הזה שלהם. אבל אם אדם רואה גוי ויש לו עבודה זרה, יש לו פסל, אסור בהנאה. אבל אם יאמר אדם לגוי, תזרוק את הפסל ברצפה, הוא לא רוצה, סירה לתל לו. תזרוק על העבודה הזרה שלך. דרך, ביטל אותה. יהודי לא יכול לבטל עבודה זרה של גוי, אבל גוי יכול לבטל. אומר לו, אתה פרעה, תיתן בידך זבחים בעולות, זה אלוה שלך, אתה בידך נותן אותו, אתה בעדך מבטל אותו, מוכיח זה לא אלוה שלך. אחרי זה כתוב, כי ממנו ניקח לעבוד את השם אלוקינו. אומרים חז"ל, אם לא ניתנה תורה לעם ישראל, היינו לומדים מהבהמות, היינו ללמוד הלכות. היינו לומדים גזל מנמלה. נמלה אין לה גזל. אם היא נמלה אחת באה לוקחת איזו חיטה או שעורה ומתעייפת, לא יכולה לבדה, הולכת לקרוא את חברותיה, באה נמלה אחרת, מריחה, זה של חברה שלי, לא נוגעת בזה. צניעות מגמל, ניקיון, חוץ מכבודכם מחתול. אז אנחנו נוכל ללמוד מהבהמות, אנחנו נוכל ללמוד גם כן איך לעבוד את השם. יש מי שאומר משה רבנו, אני רוצה ללמד את עם ישראל, את המנהיגים, איך עושים משא ומתן. אם המשא ומתן ישר, תשלח אותנו, אם לא מכת דם, בסדר. אבל אם במשא ומתן מתחילים לעשות בעיות, תגיד לו, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, גם דמשק שייכת לנו. כך תגיד לו. ואז תגיד לך, לא, אתה יודע מה, אני דמשק בשבילי בגולה בשבילך, וחזק וברוך, זה בסדר. ככה מעניין משא ומתן. לא רק מתן, רק לתת, תקח גלגל ממנו, תגיד לו, גם לתת זבחים ועולות. מה? אני אתן את אלוה שלי, תשחט אותו? כן. בסוף פשרה. בסוף מה פשרה? אומרים חז"ל, כשבא פרעה בליל פסח, אומר לו, קומו צאו מתוך עמי, אומר לו, רגע, צריכים לשאול כלי כסף, כלי זהב, בסדר. גם אתם, גם ביניכם, עומד משה, תלך כבר, תצאו. אומר לו, לא, אני צריך את העגל שלך, את הטלה שלך, גם אתה תתן בידינו. לא אמרתי לך, תביא. לא, אני לא יוצא. הוא אומר, אני אתן את האלוה שלי עכשיו בלילה לשחוט אותו. אבל לא, אני נשאר פה, אני אין לי קורבן פסח.
טוב, עד כורחו שלא בטובתו, פרעה הביא לו את זה, את הקורבן של, את העגלים, את הגדי ואת הטלה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אז זה העניין של משה רבנו. אז אומר לו פרעה למשה, לך מעלי, הישמר לך, אל תוסף ראות פניי, כי ביום ראותך פניי תמות. אומר לו משה רבנו, אתה חושב שכל כך הפנים שלך יפות ואני מסתכל עליהם? הרי אסור להסתכל בפני אדם רשע. אם אני בא ואני מוריד את העיניים למטה, לא בגלל שאני פוחד ממך, רק אני לא רוצה לראות פניך. אז אתה אומר לי לצמר לך, את פניי, את צמוד. אמר לו משה רבנו, אתה כפוי טובה. כשקיבלת מכת צפרדע, התחננת לפני משה רבנו, משה רבנו עשה לך טובה, והוריד מעליך את הצפרדעים, למרות שהקדוש ברוך הוא לא רצה. אלא מה כתוב, ויעש השם כאשר דיבר משה, אמר קחו למשה רבנו, אתה אמרת, אז אני מסכים איתך. אם לא היית אומר להם, נשאר לו עוד סובל. וגם במכת ברד אותו דבר היה. אחרי שמשה רבנו יוצא ומתפלא על מכת ברד, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא שמע בקולו של משה רבנו, ויעש כמו שציווה ביקש משה. אם לא היה מבקש משה, היה ברד עוד ממשיך. אתה כפוי טובה, אתה מבקש ממני להתפלל, השם אני מתפלל. אתה אומר לי, שם לך ראות פניי, תמות, אתה מדבר על כבר דברים האלה? אז דבר טוב, כן דיברת. בסדר. לא אוסיף עוד ראות פניך. בסדר, אתה לא רוצה ולא רוצה, אני לא אורד פניך. כתוב בפרשה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, דברנה באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. אז מה זה דברנה? דברנה באוזני העם. אומר רש"י, אין נא אלא לשון בקשה. בבקשה ממך, הזהרם על כך. אומר לה, קבחו למשה רבנו, אני מבקש ממך, תגיד לי אם שיקחו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, לקחת כלי כסף וכלי זהב. למה? שלא יאמר אותו צדיק, כלומר על אברהם אבינו, ועבדום ועינו אותם קיים בהם, ואחרי כן יצאו בחוש גדול לא קיים בהם, לכן יקחו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה. ואם אברהם ישתוק, לא ידבר כלום. הלא הקדוש ברוך הוא אמר, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, גם לגוי שיעבוד דן אנוכי, ואחרי כן יצאו בחוש גדול. מה, כל היה מקיים את זה? אז הרב ישוב הרים אומר, כתוב, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי שיעבוד דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אם 400 שנה עבדו, מגיע להם רכוש גדול. עבדו רק רדו, חשב את הקץ, רק רדו שנים, אז לא מגיע להם את הרכוש גדול. אומר שם אף פי כן, אני אתן להם את הרכוש הגדול. ויש אומרים פירוש אחר. היה אדם עבד אצל אדונו, והגיע הזמן ללכת. אז שילם לו את המשכורת שלו וגם את הפצועים שלו. אז לקח את צ'ק וכתב לו, כך וכך פצועים מגיע לך. והאדם הזה לא מבין, אומר אני עבדתי, מה אתה נותן לחתיכת נייר? מה הנייר הזה שווה לי? לא שווה כלום הנייר הזה. אז הבין האדון שהאדם הזה, השכל שלו אדם כמו עבד, אמר לו אתה צודק, תביא את הנייר הזה. הלך קנה לו שקית ניילון גדולה, הלך לבנק, חצי פרוטה, חצי שקל, בילה לו זה, כולו איזה 1,000 שקל, בלה לו השק הזה, עשה לו חור קטן מלמטה בשקית הניילון. אמר הנה תיקח, הרים את זה, כבד מאוד. אמר תבוא רגע, הנייר הזה,
אני שם לך את זה בסיכה סגורה בכיס המעיל הפנימי. אמר בסדר. אז הוא לקח מרים את זה, שקית ניילון, מתחילה להיות קרועה מלמטה, חור למטה, מתחיל להיפתח, הוא תופס מלמטה. הוא מרים את זה, הוא יקבל עכשיו. במקום שירים את זה ביד, טוב, שתי ידיים, הוא קבל, אבל הוא שמע. הוא רצה לרמות אותי, עכשיו נתן לי. בקיצור, בא אצל אביב, הנה, הרווחתי. אבא שלו סופר, בסך הכל אולי כמה יש פה שטויות, כמה נפל, וזה מזיע. אמרו לו, זה שקיבלת? אמר לו, כן, רצה לרמות אותי האדון. אבל מה רצה? הוא אומר, חתיכת נייר רצה לתת לו, אותי עם הכיס שלו. ראה את זה, אבא שאמר לו, בוא. הלך לבנק, אמר, יש לי צ'ק, תנו לי. הוא אומר, זה סכום עצום, אנחנו לא יודעים, חכה רגע, נברר אם יש כיסוי. תצלו, יש כיסוי. אז הוא אומר, אני רוצה את הרבע מהכסף במטבעות. נתנו לו ברבע מטבעות. אתה רואה? כשהקדוש ברוך הוא אומר וחרכן יצאו ברכוש גדול, הוא מתכוון על התורה רכוש גדול. למה? כסף, אדם, יש בהלכות פורים, אם אדם עשיר אומר לחברו, אני אתן לך מתנה גדולה, הולכים לפי המקבל או לפי הנותן? הלכה לפי הנותן. השם אמר רכוש גדול, מה הכוונה? הכוונה תורה, שהקדוש ברוך הוא משתעשע בה, שמלאכים רוצים אותה, שהייתה קודם בריאת העולם. אז זה השם מתכוון שיקבלו תורה, זה רכוש גדול. אבל עד שלא מבינים את זה, נמצאים במצרים, לא מבינים את זה. אמרו, קחו, ככה, קחו כסף. לקחו. הגיעו לקראת ים סוף, רוצים עוד כסף, קחו עוד כסף. אבל לא זה המטרה. העיקר, מתן תורה. זה הרכוש הגדול. בינתיים נתן להם ככה בשביל להשתיק אותם. זה מדברנה באוזני העם, שישתקו. אבל אני אתן להם את הרכוש הגדול, זה בלימוד תורה. אומר עליו השלום אור החיים הקדוש, השתבח הבורא ותעלה כיסא הדור. מי שמה צריך שעלה השם מחברתה, כלי חצב, כלי זהב, כלי שמאלות, בשביל מה? בלב הכי בבזת הים יקחו הרבה. אלא אומר, הקדוש ברוך הוא רצה שהגברים ייסעו, גרדפו אחרי בני ישראל. פרעה אמר, בלעם אמר לו, זרוק אותם לים, השם לא יביא מבול. אמר מבול אני לא אביא ואני אבוא איתך לים. איך אני אביא אותך לים? כל אחד אומר, לקחו את המעיל שלי, לקחו את החולצה שלי. כל אחד אישה אומרת לבעלה, תראה, השכנה שלי שאלה בגד ולא חזירה. מה, נשתוק לה? בוא נרוץ. רצו, אומר השם, יושב בשמיים ילעג. אתם אומרים, אבל תחכמה לו, בסדר. אתם תבואו לים, כולכם תבואו לים, תדפו אחריהם. זה אומר אור החיים הקדוש, אשר תעללת, שיחקת, אומר רש"י. שיחקת, ממש שיחקת. אבל כבר אמרנו כמה פעמים, כי מצאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. אנחנו רוצים פלאות. אנחנו רוצים פלאי פלאות, אנחנו רוצים לראות ניסים ונפלאות שהקדוש ברוך הוא יעשה עמנו. ואז אומות העולם יגידו, הגדיל השם לעשות הם אלה, כל כך עושה להם ניסים ונפלאות. אנחנו לא יכולים לתאר את הניסים ונפלאות שהשם יעשה עמנו. אתם תארו לכם, כל יהודי שנמצא בקצה העולם, אם יהיה נדחך בקצה השמיים, אני אביא אותו גם כן יבוא. זה לפי הפשט, לפי הדרש, גם אם אדם רחוק בעם ישראל, לא למד תורה, לא מקיים מצוות, גם השם גם כן אותו יקרב. כשראה ניסים ונפלאות, הוא בעצמו כבר יבוא ויתקרב. ועוד דבר, כתוב, הפך ליבם לשנוא עמו. מה זה הפך ליבם לשנוא עמו? בתהילים. אתמול קראנו את זה פעמיים לתהילים הזה. אז אומרים מפרשים כך, אם ישראל היו יוצאים ממצרים, אומרים מסכנים, המצרים כל כך טובים, נתנו לנו כסף, נתנו לנו זהב, נתנו לנו בגדים, טוב, עבדנו קשה, נשכח את העבודה קשה. ואז עדיין נשארו אוהבים את המצרים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך ליבם לשנוא עמו, אמר למצרים תשנאו את ישראל.
כשהם שונאים אותם, לכו מפה, תסתלקו מפה. לא אומרים, בבקשה, תסביחו להשם, לא רוצים אתכם, אתם מלוכלכים, אתם לא טובים, ותפעלו לקלל אותם. אז היהודי אומר, מה אתה מקלל אותי? מחזיר לו. אז עכשיו הפך ליבם של המצרים לשנוא עמו. אחרי שהם שונאים אותם, אז גם אנחנו בורחים ממצרים, לא רוצים עוד לחזור אליהם, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. וכתוב, כי מה צאתך מארץ מצרים מראינו נפלאות, הראינו נול פלאות, יותר מאשר היה ביציאת מצרים, מרצון שיהיה בעגלת זמן קריב. ובמכת בכורות זה היה המכה הגדולה, שבמיתה אחת ישנים בכור ישראל ובכור מצרי, והבכור המצרי מת והבכור הישראלי חי, ואדם שמת נהיה קר, והישראלי ישן, נח, ילד נח, פתאום קר לו, אז קם, אומר לי, אמו קר לי, למה רואים את המצרי בפנים? זרקו אותו החוצה, להשאיר אותו בפנים, אי אפשר, שם אותו בחוץ. וראו את הניסים הנפלאות, שכל המצרים קמו וצעקו, צעקה גדולה בכל עת מצרים, ופרעה ירד בכיסאו, הניסים הנפלאות. כתוב, כה אמר השם, כך חצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. אומר רש"י, מה זה כך חצות הלילה? אמר, הסגננים של פרעה היו רשעים, מקבלים מכות היו רשעים. אם הייתה מכת בכורות דקה אחרי חצות לילה, אתה מוצא שקרן, אתה אמרת חצות, מה אכפת לכם, אחרי שקיבלתם את המכה, תשתקו. לא, אתה לא צודק. זה עיקר העניין שלו. אמר משה רבנו, היום יש שעונים. אחד שעת חרמה שעה עכשיו, תסתכל, 8 פחות 10. רגע, לא, 8 פחות 9, 8 פחות ועוד דקה. כל אחד יש לו דקה, חצי דקה יש את זה בשעונים. אז אמר לו, אם יאמר לו חצות, אמר דקה פחות דקה, אתה הייתם, התחיל לדבר. אמר לו כך חצות. דבר שני, כשהקדוש ברוך הוא אומר חצות כחצות, הולך על חצות של מעלה שמכוון כנגד בית המקדש, כנגד ירושלים. אז חצות של ירושלים זה לא כמו חצות של מצרים. יגידו, אתה יודע, בירושלים ככה, זה ככה, לא בשום דבר, אמרו ככה חצות. אותו דבר היה בעין החודש. אומר לו השם משה רבנו, החודש הזה לכם, אז זה כזה ראה וקדש, הגביה אותו והראה לו. מה כל כך העניין? אומר לה שם, אתה יודע, אתה רואה את הלבנה במצרים? פחות סנטימטר מלמעלה, פחות סנטימטר מלמטה, זה מולד הלבנה בירושלים. אני יודע כמה סנטימטר, כמה פחות סנטימטר, יכול לדעת את זה. אתה יודע, הגביה אותו, אתה רואה את הלבנה בארץ ישראל בירושלים, אתה רואה? כזה ראה וקדש. ראה לו את הדבר הזה. עד כאן הכל טוב ויפה. כשבא למטבע, אמר לו 0.5 שקל, זה תנו, ראה לו מטבע של אש, תנו, מה? לא יודע מה זה, נגיד לא יודע מה זה מטבע, נגיד, ישאל את אשתו, ישאל מישהו אחר, מה זה 0.5 שקל? יגידו לו, 10 גרם אמרנו, כל אחד יודע מה זה 0.5 שקל, כתוב 20 גירה שקל, ורמז טוב מאוד, 0.5 שקל, 10 גרם כסף טהור, זה המחיר שלה, כשיגיע הפורים נראה כמה זה יעלה המחיר הזה. אז יש מה זה כזה? אלא משה רבינו אומר, כזה תנו בעביר הפקודים לכפר על נפשותיכם. אומר לו משה רבינו, בוא, 0.5 מטבע כפרה על הנפש? כשאנחנו אומרים אדם תעשה כפרה על תרנגול, עולה הרבה כסף, לא 0.5 שקל. זה לא יכל משה רבינו לתאר. אמר לו, לא, אם יתנו את זה בהתלהבות, יתנו את זה בחשק, מטבע של אש, אללה, זה אפילו פחות אני אכפר על נפשותם. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ראה כזה ראה וקדש, על החודש הזה לכם חודשים, אז אומר הרמב"ן נחמני, מכאן שאסור לומר, מותר לומר ינואר, ולא אסור לומר לכתוב אחד. חודש הראשון זה ניסן,
זה אחד, זה הראשון, לא חשבונם. יש אומרים לא, אסור לכתוב ינואר, זה ינואר זה שם של עבודה זרה, אלה יכתבו אחד. אחד אומר מה נעשה, אחד אומר ככה, אחד אומר ככה, אבל יש עצה, אם יש אחד לחודש הזה, יכתבו חצי ועוד חצי. יכתוב חצי ועוד חצי, הם ככה וככה חודש פלוני, ואז נגמר לו, יצא לו מכל הספק של זה, בתימן חצאין כפרה, מועיל על חצאין. מה אומר? כל בן נחר לא יאכל בו. אומר רש"י, כל בן נחר שנתנכרו מעשיו לאביו שבשמיים. כלומר, יהודי שכבר לא מאמין בקדוש ברוך הוא. אחד מומר מישראל משום מה הכוונה. למה? שיאכל, מה יש? למה בן אוכל? נקרב אותו שיאכל. מה, לא, נהפוך אותו לחלבנה. חלבנה ריח. מניין בתענית, הוא צם. אבל כאן קורבן פסח, כל אחד אוהב לאכול, כל אחד יוצא לאכול, יבוא אחד, כן, אני דתי, אני לא דתי, לא שווה שום דבר. אז זה נאמר כל בן נחר, שתקראו מעשיו למעשיו אותה, לא יאכל בו. זה דבר אחד. דבר שני, פה היה בבית אחד יאכל, ואיש אנשי ביתו. הנשים במצרים היהודיות הלכו למדבר ללדת. והמצרים שהיו באים אותם, יולדים, אז היו באים, צריכים להרוג אותם, רואים שטובעים באדמה, חורשים אותם ולא מצליחים, עמוק עמוק. על גבי חורשים העריכו למעניתם. וגדלו במדבר. בא אליה הנביא, בא גבריאל, בא מיכאל, דבש וחלב תחת לשונך. שככה יגדלו. אבל עכשיו הם לא מכירים את האבא שלהם, לא מכירים את האמא שלהם. גדלים, צריכים לחזור לבית, אבא אמר, מי אמר את הבן שלי? האמא אומרת, מי אתה הבן שלי? מי אמר? כשאמר הקדוש ברוך הוא איש שביתו בקורבן פסח, אומר אתם תפתחו את הדלת, אני את הבנים שלכם אתן להם את הכתובת, כל אחד את הכתובת של האבא שלו יבוא, זה בא אבא, כל אחד אבא, איש שביתו זה חיוב, בבית אחד אחר, אבל בשאר קורבן פסח לא צריך איש שביתו, יכול להיות אורח במלון, יכול אורח אצל החבר שלו, פה אין, כל אחד בביתו, עד שהבנים כולם יתאספו ויבואו. כתוב שהשם יצא בעת מצרים והיכה כל בכור. אז כתוב שירדו עמו אלפי אלפים, אלפי רבבות, ירדו הרבה מלאכים עם הקדוש ברוך הוא. ואחר כך כתוב כי אין בית אשר אין שם מת. איך זה יכול להיות שאין בית אין שם מת? יש ילדה בהתחלה בת, אז אין בכור או אין ילדים, אז אומרים חז"ל המציאות היו פרוצות, היו מביאות מילדים כמה בעלים, אז לכן אין בית אשר אין שם מת. וככה כתוב הייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים אשר כמוהו לא נהיית וכמוהו לא תוסיף. העניין הוא ככה, אם למשל נגיד דוגמה שהמלאך הולך, נכנס לרחוב במצרים, רחוב של מובארק קוראים לו, למשל הרחוב, מספר אחד מלך שם, מכה את האנשים, יוצא מספר שניים מכה, מספר אחד צועקים, מספר שניים שוצקים, מה אכפת להם, בא מספר מקבל את המכה שלו, מתחיל לצעוק, בא מספר שלוש, מקבל את המכה, מתחיל לצעוק. אבל כשהקדוש ברוך הוא עבר בארץ מצרים, לא עבר ברגעים, כי הנולד כמו שאדם מניד את האף שלו, אפילו פחות מזה. עבר בכל ארץ מצרים, אז פתאום כולם, באותה שנייה, כולם מתו, הבכורות. אז הצעקה הייתה של כל מצרים בבת אחת. צעקה גדול אף פעם לא היה במצרים. אז כתוב שיצא ויקום פרעה לילה הוא וכל עבדיו. אחרי זה כתוב ויקרא למשה ולאהרון לילה
ויאמר קומו צומו בתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, ולכו עבדו את השם אלוהיכם בדברכם, גם בקרכם, גם צונכם, לכו ולכו. אז אומר האור החיים עליו השלום, מה זה לילה פעמיים, לילה. בפעם ראשונה רש"י אומר, ויקום פרעה לילה, אז אומר, לא כמו דרכם של מלכים, שהיו עומדים בשלוש שעות ביום, עכשיו באמצע הלילה בדיוק בחכה להתחיל למכת בכורות, וזה היה דבר לא מובן, איך אנחנו יכולים להבין את זה? הקדוש ברוך הוא עובר בכל מצרים, אנחנו מנדדים את העפעף שלנו, כמה זמן זה לוקח, ככה השם עבר בכל מצרים, והרג בכל ארץ מצרים, באותה שנייה כולם מתו, וכל אחד צעק וואי, אז כולם צעקו בבת אחת, אז הייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, כולם צועקים בדיוק באותה שנייה. אז פרעה התחיל כבר להרגיש הרגליים שלו קרות. אז הוא שאל, רגליו שלו קרות, אז אמר לו אחד מחברי קדישא, ידוע אצל החברי קדישא, יש להם בודקים את החולה, את הגוסס, אם רואים רגליו קרות, סימן שזה הולך ומתקרב למיטה שלו, אז הוא פחד כבר, אז קם בלילה, איך אמר פעם עליו שלום חכם מני ששאלו, הוא אומר, קם מלך לא ישן עם הבגדים שלו, עם בגדי מלכות, אנשים פועלים ויכולים לשמוע עם הבגדים שלהם, מלך ישן עם פיג'מה, ודאי פיג'מה יפה, אבל פיג'מה ישן. הוא אומר, ברגע שנראה צעקה גדולה, והרגליים שלו קרות, אז רעד על עצמו, אז קם פרעה לילה, קם עם הבגדים שלו ככה, בגדי לילה שלו, בגדים של שינה, רץ. ויקרא להם משה ולאהרון לילה. קורא להם, אז אומר אור החיים הקדוש, בשביל כתוב עוד פעם לילה? עדיין בלילה, לא, היה יום. אז אומר, כשאמר לו על תוסף לך ראות פניי, אז אומר, תראה, אני אמרתי לך, ביום את תראה את פניי, אבל בלילה אתה יכול לדבר איתי. משה רבנו, לא, אנחנו אמרת לי, לא תראו את פניך, לא רואה את פניך, לא יום ולא לילה. אתה רוצה לדבר איתך, דבר איתי מרחוק. אני לא יכול לראות את פניך, אם תתקרב אליי, אני לא רוצה. נו, אז אין לו ברירה. אז אומר לו למשה רבנו, קום וצום, אני לא שומע, מה אתה אומר? תצעק! אז הוא אומר, קום וצאו, הראתם מעצמכם, הראתם בני חורין. הוא אומר לו, אדוני, אתה מדבר כמו בחדר כזה אטום, אני לא שומע מה שאתה אומר. תרים קולך, תצעק, שישמעו כל מצרים. מה ישמעו כל מצרים? אין לי רמקול בפה. אמרו, אתה תצעק בכל הכוח שלך, צעק בכל הכוח שלו, ונעשה נס, ותק פרסה על תק פרסה, כולם שמעו, פרעה אומר, עצת טובה, קום וצאו, גם אתם, גם בניכם, כולם שומעים. אומר לו, תגיד, הרי אתם בני חורין, הרי אתם לעצמכם, תגיד את הנוסח הזה. אז הוא אמר, הנוסח הזה, מה שאתה רוצה אני אומר. אז אומר לו, תצא גם בקרכם, גם זה. וברכתם גם אותי, רק תברכו אותי שלא ימות. אומר לו, משה רבנו, מי אתה יודע את האמת, לא היית כל כך מצטער. הקדוש ברוך הוא לא ימית אותו, את פרעה. בעבור זה העמתיך למען ספר שמי בכל הארץ. מה פירוש בעבור זה העמתיך? כשיהודי אומר משהו בעולם, היהודים אומרים, היהודים מדברים. אבל כשגוי אומר משהו, הגוי אמר, זה בסדר. כשכתוב בתורה על 10 מכות שקיבלו המצרים, מכות קיבלו, אז אומרים אנשים, זה כתוב בתורה, ככה התורה אומרת, ככה משה רבנו אומר. אבל כשמצאו כתובות במצרים שכתוב בפירוש, הייתה בשנה כזו וכזו, בזמן מלכות פרעה כזה וכזה וכזה, והיה חושך והיה מכות והיה רעש והיה דבר מבולבל, גויים אמרו, זה נכון, אז זה בסדר, אז זה כבר נותנים תודה רבה שמאשרים את מה שכתוב בתורה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השאיר את פרעה חי, אמר לו, תראה אתה תסתובב עכשיו בכל מקום, תאמר אני פרעה. אני פרעה. נו, איך אתה נמצא פה? אני פרעה, אני את מכת דם, מכת פרדיה, מספר להם את כל המכות שקיבל. ומספר להם בתוך הים סוף, כשעשה ניסים בתוך הים סוף,
עכשיו כשפרעה אומר את זה, בעבודות אמרתיך, למען ספר שמי בכל הארץ, תדע פרסם. אז אם היה יודע פרעה את הסגולה הזאת, לא היה בוכה לפני משה רבנו. חשב שגם הוא הולך למות, כי הוא היה גם כן בכור. ואחרי זה כתוב, אמר לו, ברכתם גם אותי. אחרי זה כתוב, ותחזק מצרים על העם למהר לשלחם מן הארץ, כי אמרו כולנו מתים. אבל חושבים שמה שאתה אמרת רק בכור ימות, אומרים חז"ל, אחרי שמתו הבכורות, אז אמרו המלאכים שבאו עם הקדוש ברוך הוא 1000 רבי רבבות מלאכים. אמר ריבונו של עולם, גם אנחנו רוצים להרוג בהם. אז אמרם תלכו תהרגו, הלכו כל אחד נכנס לבית מלאך, אבל הפעם זה לא בבת אחת, אלא הולך בתורנות. נכנסים לבית, אז רואים מת אחד, אומרים מי עכשיו גדול הבית? פלוני. אומרים לו אתה עכשיו גדול הבית, אתה גדול הבית נקרא, אתה נקרא בכור. מיום והלאה אתה תקרא בכור. אני אקרא בכור. בכור? מכו אותו, מכות אתה בכור, צריך למות. ואז אתה צעקה בכורות מצרים, כבר צעקה חדשה, אמרו כולנו מתים, זה רק בכורות מתים. ואז היה ניסי ונפלאות, שעם ישראל יוצאים ממצרים בשמחה ובצהלה, הם הולכים והם רוצים לצאת המלך משה רבנו, אל תצאו. חכו עד אור הבוקר, אנחנו לא רוצים כמו גנבים בלילה. תצאו באור הבוקר. מה? צועקים במצרים, תלכו מפה. כל אחד יוצא עם צרורות שלו, עם המזוודה שלו, ומחכה בחוץ. הנה, אנחנו יוצאים. אנחנו מחכים שיבוא המצביא שלנו, יעמיד אותנו בתור, אנחנו נלך אחד, עציב אותם, אנחנו לא כמו שבורחים. וכתוב לעתיד לבוא, כי מת צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. אז היה בלילה, חושך היה מכות, לעתיד לבוא יהיו הניסים גלויים יותר ויותר, ולא רק זה, לעתיד לבוא, אז כתוב שאנחנו קוראים את הפרשה של המשכן, איך בנה משה רבנו את המשכן, כתוב פרטי פרטים, אדנים, כך וכך, ועצים כך וכך, פרטי פרטים. מה אכפת לנו מכל הפרטי פרטים האלה? אלא כתוב שעצי שיטים עומדים, כל מה שעשה משה רבנו נשארו. והם עכשיו נמצאים במחסנים שאף אחד לא יכול לגלות אותם, תמונים. כשבא המשיח, יבוא משה רבנו עמו ויתגלו. אז אנחנו נראה את הנה זה הקרשים והנה זה אדנים, וניקח סנטימטר, אנחנו נתחיל למדוד, איך רש"י אמר, כך וכך הטבע, כך וכך הגובה, כדעת רש"י, כדעת רמב"ם, נראה אותם בחוש בדברים האלה. גם לעתיד לבוא, כשבקו יותר להכות את כל אומות העולם 50 מכות, לא רק 10 מכות, אז יגיד החוץ האמא, קודם כל הם יקבלו 10 מכות כמו במצרים. ואתם תראו עכשיו איך הניסים היו במצרים. אחר כך עוד 40 מכות חדשים, זה כבר, איך אמר, בינתיים התפתחות מדינית, התפתחות טכנולוגית, איך להרוג אנשים, איך להמית אנשים, איך לצער אותם. קודם היה פרימיטיבי כל דבר, היה מלאך צריך להכות ולהרוג. היה צרעת, מה זה צרעת? יבואו רפואה, לא, יביא להם צרעת, ישימו רפואה, והרפואה תעשה להם עוד יותר גרוע. זה עוד 40 נפלאות, הוא יעשה עמנו, ירצון שיהיה בעגב והקריב, ואמרו אמן. לפי דעתו של תרגום נתן בן עוזיאל, אז הוא אומר, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, בליל פסח הקדוש ברוך הוא לקח את כל היהודים שבמצרים, שם אותם בירושלים. קורבן פסח אסור לאכול, הפסח אינו נאכל אלא רק בתוך חומות ירושלים, במצרים אי אפשר לאכול. אחר כך חזיר אותם לחוץ לארץ. אז היו כמה חזירים אמרו, ריבונו של עולם, יאללה באנו פה, תשאיר אותנו פה. אבל לא, אתם צריכים לצאת ממצרים, להיות במדבר 40 שנה, לאכול מן, לזכך ולתאר, אחר כך להיכנס לתוך ארץ ישראל. כל זה בשביל וידעתם כי אני השם. שיבוא מכת הרבה, מכת חושך, מכת בכורות, ואז ידעו עם ישראל, לא יאמינו בלבד, ידעו הידיעה האמיתית, פנימית,
שכי אני השם בקרב הארץ, כי לי כל הארץ. ועל כן כל יום ויום אנחנו חייבים לזכור יציאת מצרים. זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים מבית העבדים. כל יום ויום אדם חייב לזכור בבוקר ובערב, וחייבים להזכיר יציאת מצרים בלילות, גם בבוקר וגם בערב, וזה חובה על האדם, מצוות עשה דאורייתא. ולא רק זה, לא רק חייבים לזכור יציאת מצרים בפה, אלא התורה אומרת אחר כך, והגעת לי בנך ביום ההוא לאמור. באים ליל פסח, מספרים לילד את כל הרשעות שפרעה עשה עם ילדי ישראל, ואחר כך כתוב והיה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך למען תהיה תורת השם בפיך, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. מה זה והיה לאות על ידך? אומר רש"י, והיה לאות על ידך, יציאת מצרים תהיה לך לאות. רוצה לומר שתכתוב פרשיות הללו ותקשרם בראש ובזרוע. בשביל מה? לזכור יציאת מצרים. פתאום כתוב לנו בפרשה של הנביאה כי הביאך, אנחנו מזכירים טלית, מזכירים על הקורבן פסח, אנחנו מזכירים תפילין. מה הביאה כי הביאך? בחוץ לארץ אנחנו פוחדים מהגויים, הגויים, אבל בארץ יא כי הביאך, תניע תפילין, אל תפחד, אל תחשוש, תניע תפילין. וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממך, הם יפחדו ממך. איך אמר בעל עבד ישעיה? אמר לו השם למשה רבנו, כשתלך לפרעה תיקח את המטה אשר בידיך אשר נהפך לנחש. בשביל מה? קח את המטה ותלך. מה זה אשר נהפך לנחש? בשביל מה אתה מזכיר לו את הדבר הזה כולו? אומר משה רבנו, אני אלך לפרעה ואני אגיד לו, אין סומכים על מעשה ניסים, אולי לא יהיה לנס. אמר תראה, הנס הזה נעשה במטה, נהפך לנחש. דבר שני, תיקח את המטה הזה שבידיך ותגיד לו, כל המטות של ראשי החרטומים כולם בלועים במטה הזה של הנחש, המטה שבידי. הנה זה, כולם נמצאים בידי וכולם נמצאים ברשותי. אני גם אותך יכול להכניס בתוך המטה הזה. אם אתה תעשה לנו את העודויות. אלא מה בעבור זאת עימתיך, בעבור לפרסם שמי בכל הארץ, לפרסם את כל הניסים ונפלאות שהשם עשה. עם ישראל היו צריכים לראות את הניסים ונפלאות בכדי, וידעתם כי אני השם. בלי הראייה, לא היו יכולים לדעת, היו כמו תינוקות. ואשא אתכם הכפנת כמו כאשר יישא האומנת היונה. ככה לקחת אותם, להסביר להם, ללמד אותם, היו מוכרחים לעשות את הדברים האלה. אבל מה שאנחנו רוצים לדעת, לא להאמין בלבד, אלא לדעת, כמו שאנחנו יודעים את השם, יודעים את המצוות, אנחנו רוצים לדעת ולראות, כי ראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממך. באמריקה יראו את עצמם מנחים תפילין, יראו, אפילו שיראו בטלוויזיה גם כן טוב, גם כן תפוע עליהם אמתה בפחד, לפוע עליהם, וגם אלה שנמצאים מסביבנו, השבוע אנחנו קוראים פרשה עניין מצוות תפילין, התפילין מפילה אימה ופחד על אומות העולם. קודם כל שיפיל אימה ופחד עלינו, כשאנחנו מניחים תפילין, אנחנו נשעבד את יצרנו ליוצרנו, נשעבד את העיניים, את הראש, את הידיים, את הכל, נשעבד לבורא עולם. ואז נגיד בראש העולם, אנחנו משעבדים את הכל לך, אנחנו רוצים את הניסים הנפלאות שעשית לאבותינו במצרים, תעשה עמנו, ויראו עניינו וישמח ליבנו. וכתוב, כי נהיה חושך יכסה ארץ, וערפי לאומים, אצל כולם יהיה חושך, חושך גשמי וחושך רוחני לא מעניין אותנו. ועלייך, על עם ישראל, יזרח השם, אנחנו רוצים אורה, והיה אורה לבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים, ויהיה כאור 7 ימים, ואז נראה אנחנו כעין בעין יראו בשוב השם ציון, שירצון שיהיה בעגלת זמן קריב ויאמרו אמן.